יש אנשים היום הולכים, מישהו נפטר להם בר מינן, אני עוד הרב, אתה יכול לעזור לי, תמצא לי איזה סופר, אני צריך לכתוב ספר תורה. תסתכל מה כתב הראש, רבנו אשר, מגדולי הראשונים. אומר הראש, תדע לך, בימינו אין מצווה גדולה לכתוב ספר תורה. מה אתה הולך לכתוב 100,000 דולר? יש מלא ספרי תורה, לא חסר. תקנה ספרים שלומדים בהם כל יום, ספרי גמרא, הלכה ותלמוד, שילמדו בהם תלמידי חכמים, זה יותר גדול מכתוב ספר תורה. אתה רואה כותב. תעשה את זה. הלו, אתה יכול לקחת ספרים. לא ב-100,000 שקל ספר תורה. אמרו לך 1,000 שקל אתה לוקח ספרים, 400 שקל אתה לוקח 10. תראה לך עצמך כמה אתה יכול לקחת, 20, 30 ספרים. כך, אתה יכול לחלק את זה בתשלומים ולהיות עשיר, עשיר. אנשים יקראו בספרים האלה, רבותיי, אנחנו מביאים איזה גאולה. אני אמרתי לכם, הספר הזה שיצא האחרון, זה פלא. אין הנחתום מעיד על עיסתו. ואני אומר לכם, למה אני מרשה עצמי להגיד פלא? אני יודע שאין לי שום קשר לספר הזה, זה סייעתא דשמיא מוחלטת. מתי שם יש מאמרים על בן אדם לחברו, מי שקורא אותם הוא צריך להיות בול עץ בשביל לא להשתנות. בול עץ, כי הוא לוחד שלא מבין כלום. אין מצב, זה משנה לך את הראש. אדם שיושב ולומד בספר הזה יום יום עם אשתו, היום ישבו אצלי זוג, אמרתי להם, קחו את הספר הזה. קחו את הספר הזה, תמידו, חברו אותו כל לילה. תסתכלו אחד על שיתך יוצא, לא צוחקים. אנחנו נלמד, חברו אותו, כן! כן! לקחו את הספר, קיבלו על עצמם. מד ביחד עם אשתך ספר, רעך כמוך ותראה איך הדברים משתנים, פתאום אתה מקבל תמונה אחרת, כן? אז אנחנו יכולים להביא גאולה, חיים יקרים. שנאת חינם, אנחנו נרבה באהבה. איך? רק שנלמד את התורה של הקדוש ברוך הוא.